שלום חברים, אני רוצה לדבר איתכם כמה מילים על ספארינג, הספארינג באגרוף, מתי צריך להתחיל ואיך זה צריך להיראות. הרבה פעמים אני שומע אנשים שהיו אצלי איזה כמה אנשים שהתאמנו ואמרו לי, תקשיב, היינו במקום הזה, אימון שני, שמו לנו כפפות, נתנו לנו לעשות ספארינג. שמעתי גם סיפורים על חבר'ה שקיבלו נוקדאון באימון שני, ועוד כל מיני סיפורים, וזה אמיתי, אוקיי? זה אמיתי, אני, אני יודע שזה היה. עכשיו חבר'ה, תשמעו, אגרוף זה לא משחק, אגרוף זה הדבר האמיתי. באגרוף על טעויות משלמים, ומשלמים במקום, במזומן, זה לא משחק. לקחת בן אדם, ספארינג זה למעשה, מה זה ספארינג? ספארינג זה לקחת יש בכל מתודת לימוד, יש כמה רמות. יש בהתחלה את הלמידה, שזה הדבר הכי קל, מראים ברמה התיאורטית. יש את התרגול, שלוקחים דברים, מרכיבים 2-3 דברים לתרגיל, ועושים אותו, חוזרים עליו כמה פעמים, אלפים של פעמים, עד שהדריל הזה, התרגיל הזה נכנס לדם. ויש ספארינג. ספארינג זה אימון. אימון זה זה עבודה חופשית. זה כל אחד לוקח את הכלים שהוא קיבל מהמורה שלו, זה את הכלים שהיה לו כשהוא תרגל, הוא לוקח אותם ועכשיו הוא מחבר אותם. עכשיו, אדם בלי אוצר מילים, לשלוח אותו לנהל שיחה, כנראה שהוא לא בדיוק ידבר, הוא ידבר בידיים, הוא יגמגם, הוא ישרבט, הוא יתבטא, אבל זו לא תהיה שיחה. זה תמיד יישאר ברמה נמוכה. השאיפה היא שהאדם שמגיע לספארינג, יצליח להוציא את מה שיש לו לידי ביטוי מפעם לפעם טוב יותר. אימון של ספארינג לא צריך להיות אימון טראומטי, הוא צריך להיות אימון מאתגר. אין שום סיבה בעולם להכניס בן אדם שהוא לא בכושר פיזי מעולה, שהוא לא בכושר ספציפי מעולה, שהוא לא עשה חודשים על גבי חודשים, אני לא רוצה להגיד, אני אומר מינימום 1.5 שנה, שהוא לא תרגל בצורה מאוד מאוד רצינית, אלפים של פעמים דרילים בסיסיים, אין שום סיבה לתת לו אפילו לא ספארינג קל. למה? כי בספארינג יש אלמנט של לחץ, יש אלמנט של פחד, ואדם תחת לחץ, אדם תחת פחד, הוא עובד למטרת הישרדות. למטרת הישרדות, מה הוא עושה? הוא עושה מה שיש לו פה, הוא נסגר, מה שנקרא, סוגר את עצמו בתוך איזה משהו, ומתחיל לזרוק את הדברים איך אומרים? שהקוף שבתוכו מוציא. המטרה באגרוף היא לחנך אותך לדברים נכונים, לא לדברים שהיה לך עוד קודם. המטרה היא לתת לך הרגלים נכונים, לתת לך לעשות דברים נכון. אם אתה עכשיו מתוך פחד חוזר אחורה, לא עשית שום דבר. לכן, אם אני לא בונה את הבן אדם שיש לו הגנה מעולה, שאני שם אותו בתרגילים והוא עומד וזורקים לו שמאל ושמאל ושמאל, והוא עושה הגנה והגנה וסוגר ומתחמק, והוא עושה את זה טוב, אחרי זה שמאל וימין, והוא יודע לתפוס את המכות ולהתחמק מהמכות ולעשות כאלה דברים, עד שהוא לא עושה את זה בצורה מושלמת, שרק עומד מישהו מולו ובעדינות זורק שמאל, ימין, שמאל, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ועושה דברים כאלה, והוא מסוגל להגן ולראות את זה בלי לחץ, בלי פחד, בלי לקבל מכה חזקה, עם מגן ראש, עם מגן שיניים ועם כפפות, עד שהוא לא עושה את זה בצורה מושלמת. מה יש לזרוק אותו הלאה? הרי הוא לא שם. אם בצורה הכי קלה, אם בשלולית הוא לא מסוגל לשחות, מה תזרוק אותו? תזרוק אותו לאוקיינוס? אין דברים כאלה, זה לא עובד. אתה צריך ללמד את הבן אדם קודם לעמוד, אחרי זה ללכת, אחרי זה הגנה בסיסית בטווח רחוק, אחרי זה להכניס אותו להגנה בטווח בינוני. לא מדבר על טווח קרוב, שזה אומנות בפני עצמה. לא מדבר על קלינץ', על דרטי בוקסינג, מדבר ברמה הכי בסיסית שיש, ברמה הכי פשוטה. אדם צריך שתהיה לו הגנה מעולה, אדם צריך להיות בכושר מעולה. אדם צריך לעשות אלפים של דרילים, של מכת תשובה, מכת תשובה, 2 מכות, 2 מכות, 3, של להיות מסוגל להתבטא בלבנים הבסיסיות, לזוז נכון, להרגיש מרחק, שיהיה לו מקצב. הוא צריך לעשות את זה מעולה, לפני שאני בכלל מדבר איתו על ספארינג. ואז לקחת אותו ולשים אותו עם מישהו שיודע, ולתת לו ולהגיד לו, לך, תוציא כל מה שיש לך. בבקשה, הוא מסוגל להכיל את ההתקפות שלך. והוא רק ייגע בך. ומה אתה רואה אז? רואה בן אדם שהוא בכושר מעולה וכל מה שאתה רוצה, ואתה רואה אותו מגיע, והוא זורק מכות, והוא כלום, והוא תופס את המכות שלו, משחק איתו, טק נוגע בו, ההוא מתחיל אחרי 1-2 בא אליך, תשמע,
אני גמור, אני עייף. לא, הוא לא עייף, הוא מתוסכל, הוא מפוחד, כל הדברים האלה. למה? כי הוא רואה שהוא עושה הכל, והוא לא מצליח, והוא עדיין פתוח, הוא מרגיש נבוך, הוא מרגיש קטן. אבל זה חלק מהלימוד. זה ככה צריך לקחת אותו. ולא לקחת איזה מישהו שעכשיו ייתן לו מכות מתוך היסטריה, והוא ייתן לו מכות מתוך היסטריה, והם יפוצצו אחד את השני, והוא יסיים את הספארינג, שאל אותו מה היה, שאל אותו מה הוא עשה, הוא לא זוכר. הרי בן אדם תחת לחץ יש לו ראייה כזאת. הוא שומע דברים עמומים, כל החושים שלו עסוקים בדבר אחד, בלהישרד. למה אני צריך לקחת אותו שהוא לא יודע כלום, להכניס אותו למצב של סטרס, של פאניקה? מה? הוא צריך להגן על החיים שלו עכשיו? מה, הוא צריך לשרוד על החיים שלו? לא, הוא צריך להתאמן, הוא צריך להתקדם. לכן צריך שלב שלב, ואחרי שהוא עבד עם מישהו שהוא מתקדם, והוא קיבל מכות קצת, הוא עכשיו צריך לאט לאט להעלות לו את הדרגה ולהגיד לו, תקשיב, הוא עכשיו מתחיל להחזיר לך מכות לגוף, אתה תתבטא חופשי, והוא ירביץ לך לגוף, ואחרי זה לאט לאט עם איזשהו מתחיל שיש ביניהם אנרגיה טובה, והם צריכים לעבוד. יש שני אנשים שלא משנה מה תעשה, אתה תשים אותם, האנרגיה ביניהם לא טובה. למה? כי הם מטומטמים. מה לעשות? האנרגיה, הם מביאים את האגו שלהם. קח בן אדם, תן לו אגרוף בפרצוף, הוא נעלב. זה משהו קמאי, זה משהו עתיק. אמר אחד הגרייסים, קח בן אדם חגורה שחורה, דפוק לו אגרוף לפנים, אתה מוריד אותו לחומה. דפוק לו עוד אגרוף, אתה מוריד אותו לסגולה, הוא לא יודע מה הצבעים שם. כל אגרוף מוריד אותו. אנשים מוכנים לספוג מכות בגוף, תחשל לי את הרגליים, הוא מקבל פליק בפנים, הוא שוכח, הוא מתעצבן, הוא חושב על מכה שהוא כבר קיבל, הוא חושב על משהו, וואי, נתן לי בפנים, אני אראה לו עכשיו, הופ, הוא מקבל עוד אחד. כי אתה חושב על מה שכבר קרה, זה לא רלוונטי. אתה צריך לנקות את עצמך, אתה צריך להבין, הגשם הזה יורד עליך. אתה יוצא לגשם, אתה תירטב, אתה נכנס לזירת אגרוף, אתה תקבל. אתה צריך לקבל ולהיות רגוע, להיות קר. זה תהליך של בנייה, זה תהליך שלוקח שנים. אי אפשר לקחת בן אדם, ישר לזרוק אותו. יאללה, קדימה, תן מכות. ועוד משהו, ההבדל בין ספארינג לתחרות. בתחרות אתה רוצה לנצח, בתחרות אתה עושה הכל כדי לנצח. גם אם זה להשתמש בטכניקה וחצי שאתה טוב בה, וזהו. אתה תעשה את זה בשביל לנצח. בספארינג, המטרה של ספארינג היא לא לנצח. המטרה של ספארינג היא ללמוד. קודם כל יש ספארינג במכון, שספארינג לימודי. שאתה עובד, אתה עובד ועובד ועובד, ואתה עובד עם כמה שיותר אנשים, אתה לא עובד חזק, אתה עובד עם איגון מלא. אחר כך יש ספארינג עם אנשים שאתה לא מכיר. גם בספארינג כזה המטרה שלך היא ללמוד. היא להעיז לעשות דברים. קודם כל במכון אתה חייב להעיז כל הזמן לעשות דברים, ולא לעשות רק מה שמצליח לך. מאמן שלך צריך לתת בספארינג התניות, ולהגיד, אתה עובד 40 השמאל, אתה עובד 40 הימין, אתה תחפש את הבטן, אתה תחפש את המכה מפה ואחרי זה לגוף, ולעבוד על מה שאתה חלש. זו המטרה. זה האימון על הדברים שאתה חלש בהם קודם. בספארינג שאתה עובד עם מישהו אחר גם כן, אתה צריך להעיז. עכשיו, אם אתה רואה שאתה מגיע לספארינג במקום אחר, והמטרה של הספארינג הזה, ואיך אומרים, ההוא בא, ואתה שומע, ואתה רואה שהוא מגיע בשביל לתת נוקאוט, והוא מגיע בשביל להראות שהמכון שלו אף פעם לא מפסיד וזה. אז יש לך כמאמן שתי אופציות. או להגיד תודה רבה, אתה רואה שהחניך שלך לא מסוגל, זרוק לו מגבת, תגיד תודה רבה, שהוא ישחק בבית. איך אומרים, אתה לא רוצה לשחק כדורגל, תשחק מול קיר. אין לך, אני לא משתף איתך פעולה. או אתה אומר בסדר, אתה יודע שהחניך שלך יגן על עצמו, אתה סומך עליו, אתה יודע מה הרמה שלו, הוא רוצה לקחת את זה לקרב שהוא קרב חזק, קרב קשוח, ורוצה לקחת את זה למקום של להוכיח במרכאות מי יותר גבר, תן לו, בסדר, קדימה. גם זה חלק מהחיים. שוב, אם זה ספורטאי שהוא תחרותי, אם זה ספורטאי שזה הכיוון שלו, אבל לקחת ספורטאי שהוא לא ספורטאי הישג, שהוא ספורטאי עממי, שהוא מתאמן והוא בסדר, אבל הוא לא צריך את הרמות סטרס המטורפות האלה. הוא לא צריך עכשיו לסיים את הספארינג וללכת עם האף שלו כמו האף שלי ככה ועם הפרצוף שבור. הוא רוצה לעשות ספארינג, הוא רוצה להרגיש לחץ, אבל אין לו מה לעשות בכזה מקום. תודה רבה, זרוק לו מגבת, שענה לך אומרים, שענה לי לחפש מישהו אחר ללכת איתו מכות. צריך להבין את הדברים האלה. צריך להבין שוב, יש דברים שאסור שיקרו בספארינג. אסור שבספארינג בן אדם יקבל נוקאוט. אסור. יכול להיות שיהיה נוקדאון בספארינג, צריך לעצור את זה. זה יכול לקרות. לפעמים מחליטים שהספארינג הזה הוא ספארינג חזק, ספארינג קשוח, אתה רוצה לראות מה, אוקיי. עדיין, לשים ניגון כבד, לשים כפפות כבדות, בסדר. לא לתת לזה להמשיך הלאה. לא לתת שוב, הכל עם שכל. עכשיו, חניך שהוא ספורטאי הישג, צריך לעשות ספארינגים על בסיס קבוע. הוא צריך לעשות כל הזמן, ולא להגיד, שמע, עם זה אני לא מוכן לעשות, כי הוא האגרוף שלו לא ככה, ואם הוא לא רוצה, כי האגרוף שלו הוא אחרת, והוא הוא מקצוען, והוא חווה, זה שטויות במיץ עגבניות. שיעשה עם כולם, שיעשה ויעשה ויעשה. כי
הספארינג פרטנר הכי גרוע יותר טוב מהשק הכי טוב שיש. זה אמר רוג'ר מייוודר וצדק. אבל בן אדם, עוד פעם, יש אנשים שהם באים ומתאמנים עממיים פעמיים בשבוע, 3 פעמים בשבוע, אין להם יומרות להתחרות, יש גיל מסוים, בסדר, שיעבדו לייט, הכל בסדר, שמור עליהם, שהם ישמרו אחד על השני. אם אתה רואה שהם לוקחים את זה חריף מדי, תעצור את זה, תחליף ביניהם. תמיד יש כאלה שהאנרגיה ביניהם לא טובה, אל תיתן לזה. אתה רואה אחד שומר על השני, תן להם שיעבדו, הכל בסדר, שיתפתחו, תן התניות. שוב, חשוב להבין, ספארינג זה לא תחרות, תחרות זה לא ספארינג, המטרות שונות. ספארינג זה חלק מתהליך לימוד, ספארינג זה חלק מהתהליך אימון של ספורטאי הישג, מתאגרף שלא עושה ספארינג על בסיס קבוע, מתאגרף, לא מתאמן באגרוף, מתאגרף שלא עושה ספארינג על בסיס קבוע, לא יגיע לשום מקום. זה כמו, אתה לא יכול לשחק כדורגל בלי לשחק כדורגל. אתה לא יכול לשחק סטנגה ולהגיד שיחקתי כדורגל, אוקיי? זה האימון האולטימטיבי לאגרוף. צריך לעשות אותו חכם, צריך לעשות אותו מושכל, צריך לעשות אותו בטיחותי, ולהשיג מטרות. אם מספרינג לספרינג הבן אדם לא מתקדם, לא ישגת כלום. זה שבן אדם מפגין עליונות, זה לא אומר שהוא יתקדם. זה אומר שהוא עבד עם יריבים פחות טובים ממנו. הוא צריך להתקדם. מספרינג לספרינג, הוא צריך לראות דברים שהוא עשה עכשיו, שהוא לא עשה פעם שעברה. זו המהות של הספרינג. מי שלא מבין את זה, לא מבין מה זה אגרוף. מי שמתחמק מספרינג מכל מיני סיבות, והן לא סיבות רציניות, לא מבין אגרוף. מי שחושב שהוא שומר במרכאות על החניך שלו, שהוא לא חושף אותו לחניכים אחרים, עושה איתו, שוב, אם הוא תחרותי, עושה טעות. מהאדם צריך להיחשף לכל סוגי הסגנונות, לכל סוגי היריבים, ולעבוד איתם. כל עוד זה נעשה בצורה מושכלת ובטיחותית. תודה חברים.